ברכה לכולם, שלום לכם באברום. שלום רב שלם. נו. ההכנות האחרונות. ההכנות האחרונות ואת כל האור ואת כל השפע, שבעזרת השם ניקח אתנו הלאה כל השנה. אמן, אמן. מי שזכה להיות במירון, מי שחלילה לא זכה להיות במירון. רב מיילך אמר ש... מי שמרחוק. רב מיילך השנה אמר ש... מירון זה שאלה גבוהה, רב שימן זה בכל מקום. רב שימן בכל מקום. נו, אז בסדר. נו, אם רב מיילך אמר, אז פשיט. לחס כמה וכמה. סיפורים מרטיטים מרב חנניה ליפ אליוש, שסיפר שהוא היה קרוב למורון, אגרח קניאבסקי זצ"ל. הוא זכה להיות קרוב אליו, הוא סיפר כמה סיפורים. כמו שאמרנו... שעוד לא ידועים. כן, גדולים צדיקים במיטתם. יש להם. ויותר מחיים ש... מגדלים עוד סיפורים ועוד סיפורים על הנהגה שלהם, על השקיעות בתורה שלהם. הוא מספר על השקיעות בתורה של רב חיים קניאבסקי. הוא אומר ש... כשרב חיים היה לומד, כל כולו הרי היה שקוע, היה אפשר לעמוד לידו, ושום דבר, זה לא הפריע לו כלום. באמת, סליחה שאני מפריע, עד היום הילדים שלי זוכרים שפעם אחת היינו אצל מורן הגרח, ומה זה היינו? לא נתנו להיכנס, אז ביקשתי מהנכד, אל תתן להיכנס. תן לנו לעמוד ולראות. וואו. אז הוא הסכים, ופשוט עמדנו, וככה כמה דקות, וראינו איך הוא שקוע ולא מזיז, לא ראש, לא יד, ולא, פשוט בדור הגמורה, ככה כמה דקות. אז הילדים לא שכחים את זה עד היום. כן, איך זה היה שקוע, שקוע בגמורה. אז זה בדיוק מה שהיה, היה לו איזו שאלה בירושלמי. הוא בא לשאול את רב חיים, אבל רב חיים לא מזיז את הראש. שקוע, שקוע, שקוע. עד שבסוף, כאילו, לקח הרבה זמן, היה לי, כאילו, רוצה לשאול את השאלה שלי, אז שמתי את הספר על הגמורה שלו, ואז הוא ראה וחייך, וענה לי על השאלה שלי בירושלמי. הוא סיפר שפעם השכן שלו, רב חיים, היה סנדק לבן שלו, של השכן. ואז הוא הגיע לבניין שלו. אז הוא אמר, אז בדרך, הברית קצת התעכבה. אז הוא אמר לרב חיים שיש לו כמה שאלות על הדרך אמונה. שהוא רוצה לשאול אותו. עם הרב, אולי לפני הברית, הרב יכול להיכנס לבית שלו, ושהוא ישאל אותו כמה שאלות. חיים אמר בשמחה, נכנס לבית. אז הוא שואל אותו, אבי אוכל, אבי שתייה משהו, אז רב חיים אמר לו, אמר לו, לשתות. חיים אמר, תה בלי סוכר. הוא אמר, לאכול? אמר לו, לא, אני לא יכול כלום. אמר לו, מה, יש לי עוגות, וזה הכל בסדר. אמר לו, יש לי בעיה עם סוכר. אז הוא ידע כמובן שרב חיים מקפיד לא לאכול אצל שום בן אדם אחר, רק את הדברים שהם מהבית. לכן הוא אמר לו, זה התירוץ שלו, שאומר שיש לי בעיה עם סוכר ואני לא אוכל. אז הוא אמר, טוב שהרב יעשה ברוכה. אמר לו, קודם תשאל את השאלות שלך, ואחרי זה אני אעשה ברוכה. שאל את השאלות שלו, בוא נעלה לו. אז הגיעו מלמד עם התלמידים ושאלו שאלות. אז הם יצאו והודיעו לרב חיים שהברית מתעכבת עוד. אז הוא שאל את רב חיים, אם הרב אולי רוצה לנוח קצת. אז הוא אמר לו, כן, אני רוצה לנוח. אז הוא כזה התחיל לחשוב, להרגל לו מיטה, אז הוא אומר, כן, אתה רוצה שאני אנוח, תביא לי גמור חולין. זה המנוחה. זה המנוחה, הביא לו גמור חולין. ורב חיים בשקיקה התחיל ללמוד עם ה... הוא השיג את זה כמו עם התמונה הידועה משראה אותו, לומד עם פתק הזה מעל הדפים של הגמרא, שכך הוא היה קורא את הגמרא. מוריד את השורות. מוריד את השורות. ומרוב התרגשות של המעמד, הוא אומר לי, לקחתי, שמתי כובע חליפה עליי, וישבתי שולחן בצד השני של השולחן עם ספר, וגם למדתי, כאילו היה הרגשה מרוממת, כאילו ספר מוסר פה עומד מולי. ורב חיים מרוב הזה, כאילו פתאום זרק את הכובע שלו, והוריד את החליפה, וכלום, לא עניין אותו כלום. קיפל את השרוולים, כולו היה שקוע בלימוד, לא ידע כלום. לא הרגיש שום דבר מה קורה מסביב. ממש ככה. בסוף הביקור, אז שרב חיים יוצא מהבית, אז רב חיים הרי ידוע בשמרת העיניים הגדולה שלו, והכל, הוא לא קרא אפילו כתב של נשים, אז רב חיים הוא מסתכל עליו, הוא אומר, רב חיים מסתכל כלפי מעלה, הוא אומר, יש כוח על ההכנוס הסורחים, כך הוא אמר. אז אפילו כל כולו שוקם בלימוד, הוא לא שכח. לא שכח גם איך להתנהג עם הזולת, הוא אומר, מצד אחד שרב חיים היה כולו כולו שקוע בלימוד, אבל הוא היה מתרגש מכל דבר. הוא היה אצלו פעם אחת, והאברך כתב לו שהוא למד בדרך אמונה ויש לו שאלות, והוא כל כך נהנה מזה. ורב חיים ממש התרגש. הוא שמח, תראו,
הוא לומד בדרך אמונה, הוא שמח עם זה. וגם הוא עצמו סיפר לו פעם שהוא בכל שלו לומדים את הדרך אמונה, והכל, ורב חיים היה ממש כולו בשמחה רבה, בשמחה רבה. למרות שהוא היה כל כולו בשמיים, אבל השמחה שהייתה לו כאילו על כל דבר ודבר. מאוד הרבצה התורה שהוא זכה לעשות, להגדיל תואר ולהדירו. סיפר עוד סיפור, שפעם הוא נסע עם רב חיים לאירוע, וכולם הקיפו את האוטו. והיה ילדים, הכל, והיה לנהג, כאילו, קשה ללכת. קשה עליי פרידה אסכם. אז רב חיים כזה פתאום שם לב לזה, ומרים את העיניים, הוא כזה מסתכל. הם חושבים שהם עושים את זה בשבילי, כאילו, מה, זה בשבילי? כמה הוא לא החשיב את עצמו. כך רב חיים אמר, עוד דבר שספר רב חנניה, שגוין המור על הגרח ניחן בו, זה היה כוח הריכוז, והוא ידע גם במילה אחת לענות על הכל. כמו הברוכה והצלוחה, נכון? בועה. אגב, סיפר באמת, אני לא יודע אם קראתם את האלון של שבוע שעבר, הוא סיפר בשלם קנייבסקי, אבא, הבן שלו, שזה התחיל מזה שרב חיים לא הרגיש טוב, היה לו אירוע מוחי, הוא לא הרגיש טוב, הוא לא היה לו כוח להגיד הכל, אז הוא אמר בועה, ואז ויער כי טוב, אז ככה הוא המשיך עם הבועה, סתם, ככה הוא סיפר, זה התחיל למעשה שהוא לא הרגיש טוב. שהוא באמת לא יכל להגיד יותר מזה. כן, הוא לא יכל להגיד ברוכה והצלוחה. פעם הגיעו לפניו תלמידים להיבחן על שניים מויחזים. אז הוא שאל אותם, נו, מה הדין בהילך? אז הם מיד התחילו להגיד לו את הגמורה ואת הרשי ואת הטט ואת כל המפורשים. הוא נהנה כל כך, אמר לו, רואים שאתם מחורים טובים. אבל הוא לא סיבך אותם בשאלות, רק שאל מה הדין בהילך, הם יכלו להגיד מה שהם רוצים, יכלו להגיד גם גמורה, הם עצמם המשיכו. כן. וגם הוא ממש, הוא למד את זה מרב העולים, שלא להקשות כששואלים שאלות. לא להקשות על התלמידים. נראה לי שיש סיפור על הילך עם הרב שטיימן, שהוא שאל על הילך ולא ידעו, ואז הוא אמר למויש, טעות שלי, אתם שואלים אותי, אמרתי לי מסכת אחת, שאלתי אתכם מסכת אחרת, עם אותו הילך. עוד דבר, הוא סיפר רב חנניה, שפעם היה סודס בריס של המשפחה, הוא היה מאוד מאוד הימיש, היה ממש, המשפחה ישבה בדיוטי, רב חיים היה בנחת רוח גדולה, אז אחד מהמשפחה, שאל לו במשפחה מישהו היה צריך לעבור ניתוח לב. אז הוא אמר, זה זמן טוב של רב חיים, יברך אותי ברכה מיוחדת. בא אליו וסיפר לו את כל הסיפור. אז הוא אמר לו, ברוכה והצלוחה. הוא היה בשוק, הוא אומר לו. הוא בדל משהו הרבה יותר ארוך. אחרי כל השיחה שהייתה פה וכזה, אחווה, ואני חושב להגיד משהו יותר. אז הוא אמר לו, זה סבא, כאילו, אפשר? הוא אמר, אני אמרתי, ברוכה והצלוחה. כן, אני התכוונתי באמת על הכל, שיהיה ברוכה והצלחה. אבר בו ואבר בו דקולבו. זה הכל כלול. עוד דבר על השקיעות הגדולה, שלא היה פעם גניבה בבית של רב חיים מיני, והרבה פקדונות שהיו שם גנבו, והיה לו צער מאוד מאוד גדול מזה. אז הוא אמר לו, סתום איזה עשה לרב הרבה ביטל תירה. אז רב חיים אמר לו, זה לא עשה לי שום ביטל תירה. ולמרות שהיה לו צער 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 גדול מכל הדבר הזה, הוא גם סיפר שגם אצל החזון איש זה קרה כזה דבר, שגנבו לו בבית, והיה לו צער מזה שבבית שלא קרה, שהיה לו גניבה, אבל בטלטרה לא, זה לא עשה לי שום דרך, כי הוא היה שכל כולו היה שקוע בלימוד, לא היה שייך להוציא אותו מזה. זאת אומרת שרואים מהסיפור הזה, רב שלם, יהודי יכול להצטער לפעמים על כל מיני דברים, אבל להמשיך ללמוד. זה שמצטערים זה לא מה שצריך בגלל זה להפסיק ללמוד, ולו לרגע, כמו שצטער רב חיים. מדהים, מדהים, מדהים. כתוב בפרשה, וכיום הוא חוכיחו, וחזקתו בוי. אז רש"י מביא את דברי המדרש המפורסמים, אל תחכה שהוא ייפול, ואז לעזור לו לקום, אלא עוד בשלב לפני שהוא הולך ליפול, שם לעצור אותו. והמדרש מביא משל, שחמור שנפל למסע ממנו, צריכים חמש להרים אותו. אבל כשהמסע עדיין אליו והולך ליפול, ליישר אותו רק, קל יותר. אז זה הרבה יותר קל, מספיק אחד, שתי אנשים. יפה. מעלת של כוח הצדוקה, כוח הצדקה, מספר, הגאון הצדיק, רב גמליאל רבינוביץ' שליטה, סיפור נפלא, משנות דור אחורה, על יהודי שחלה באיזה משהו ברגל, התנפח, השם מרחם, עוד לא ידעו, הרפואה עוד לא הייתה מפותחת כל כך, והלכו שם לרופאים, יוכל יוסף אמרו, אין ברירה, השם מרחם צריך לקרות את הרגל. ולא רק זה, הם הזהירו אותו, שאם הוא ילך על הרגל הזאת, שיש בעצם סכנה שהרעל שיש ברגל, יכול להתפזר לכל הגוף.
אז לא רק שהוא יגידו לנו, בנקו, שלא יגיד, בנקו את הרגל כבר, לא, כבר הרגל לא תלך, אז מה אכפת לי, מה אני יכול להפסיד? לא, יש הרבה מה להפסיד, שזה יתפזר לכל הגוף. אמרו לא להוריד את הרגל, לא לדרוך על הרגל, לא להוריד את המעמיתה. היהודי היה שבור ורצוץ, יהודי בלי רגל, השם ירחם. דרך אגב, אנחנו קראנו בפרשה הקודמת, רגל תחס רוגל. אז זה היה סיפור באיזה, סיפרתם על חיים, על מור נגרח קניבסקי, היה איזה עובדי בנק, שכמה עובדים ביחד, קיבלו ממש חולשה כבדה ברגליים. אז בא חיים קניבסקי, אז שאלת אם עובדים בחול המועד. אז אמרו לו, כן. אז אמר להם, אל תעבדו בחול המועד. אמר להם, אתם נקראים בנק דתי, אל תעבדו שם. שאלו אותו מה זה קשור, אמר להם, רגל תחס רוגל. באמת הם קיבלו על עצמם שלא עבדו בחול המועד והבריאו. אז אותו יהודי היה שבור ורצוץ, אמרו לו, סל הצדיק, הדברי חיים, הדברי חיים מצאנז, ברכה ממנו. נו, הוא אמר לעצמו, מה אני יכול להפסיד? אבל בכל זאת צריך להיזהר מאוד עם הרגל. אז הוא קרא לבני המשפחה ואמר להם, תקחו אותי, איך ניקח אותך? עם המיטה ביחד. לקחו קרקרה, סיכמו עם הגלון שהתנסעת לאט, שלא יטלטל מדי, והדרך הייתה קשה וארוכה. לקח המון זמן, היו מצבים שאפילו צריכים לקחת אותו עם המיטה. סיפור שלם. בסופו של יום, בסופו של מה זה יום, לקח כמה שבועות עד שהגיעו, הגיעו. ונכנסים עם העגלה לחצר של הרבי. ומספרים לה, השמש מקבל את פניהם ומספרים לו, מספרים לו שיש פה אבא שלהם עם הרגל בסכנת נפש, בסכנה, וזה סכנת נפשות, והם עושים דרך כבר כמה, איזה שבועיים ימים באים. הגבאי באלם שותק, הוא לא רוצה להגיד להם שהרבי לא נמצא פה. שהם ישמעו שהם תרחו לריק, כזה עמל ויהיה לאיזה צער, איזה עוגמת נפש תהיה להם, הוא לא יודע מה לעשות. הוא אומר, טוב, אני אבדוק. בתוך הבית היה הבן הצעיר של הרבי, הדברי חזקל, השיני ורוב. אמר, נתייעץ איתו מה לעשות. מספר לו את כל הסיפור, הוא אומר, תראה איך הרב יראה איך הם נראים, כי הם נראים עייפים ושבורים ומפורקים מכל הדרך. כן? אנחנו יודעים היום שאומרים, ניסוע למירון, שעתיים, שלוש, זה מאוד קשה. וזה עם כביש חלק, ועם מכונית, עם מזגן. תנסו לספר רב שלום שלפני, שכשהיינו ילדים, מכונית עם מזגן זה לא הדבר מצוי, היה מעברר. שכל הזמן היום מזיזים את זה, למי, על מי יכוון המעברר. אז היית מסתובב. כן, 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 זה היה משוכללים. אז לנסוע עם עגלה, אבל לא על כביש ישר, אבנים, עליות, ירידות, קופץ. העברי הגוף היו חושבים להתפרק כמעט, השם ירחם. אז להגיד להם שהרבי לא נמצא, אחרי כל העמל והעמל ושברון הגוף, אמר שיני ורוב, אין ברירה. אני אלבש את המלבושים של הרבי. הוא אומר, הם לא מכירים אותי. אז עוד לא היה את ה... איך קוראים לעיתון הזה של כל התמונות של הרבנים? אז עוד לא היה. עוד לא היה את זה, אז הוא אמר, לא מכירים אותי. אז אני אלביש את הקפילות של הרבי, את הקפיטה של הרבי, את הכובע המיוחד, ונקבל אותם ככה. אוי מרוויסה. הכניסו אותם, אמרו להם, הנה הרבי, קבל אותך, ומספרים לו, מכניסים אותו עם המיטה, והוא בוכה, מתפרץ בבכי, מספר את כל מה שעבר עליו, מה שהרופאים אומרים, והוא בוכה בכי ללא מעצורים. השני רוב מרגיע, והוא אומר, יש לי עצה בשבילכם. אומר להם השני ורוב, כתוב הרי, אפילו חרב חד או שלא דמונחס על צווארוי, אל ינעצו מן הרחמים. אז אומר על הצוואר, כל שכן על הרגל, הוא אומר, בחודש הקרוב, בשבועות הבאים, תיתנו כל יום כך וכך רייניש, זה היה המטבע שם, תיתנו כך וכך מעות לצדקה כל יום, ובעזרת השם, בזכות הצדקה, צדוק אותה אצל ממובס, אז בטח מהחולי. וטוב, הם מקבלים את זה, את הברכה של הרבי עם העצה, מאוד מעודדים ויוצאים, חוזרים הביתה, והוא מתחיל לתת כל יום את המספר רייניש שהרבי אומר, ובאמת הם מתחילים לראות שיפור, הנפיחות יורדת, המצב נהיה יותר טוב. הרופאים שבאים ועוקבים לא מבינים מה קרה פה.
איזה רופא היית? מספר להם, לא מאמינים. ואחרי חודש ימים רב שולם, הוא כבר עומד על הרגליים. אבל יהודי, יהודי יש לו הכור הסטויב. הוא אומר למשפחה, חייבים לנסוע, להכיר תודה, תודה לרב. הם פעם הסכימו הרבה יותר בקלות, הם יודעים שזה כבר לא היה מסובך כמו פעם קודמת, שצריך לסחוב אותו על המיטה. והם נערכים, מביאים פידיין, נערכים, מביאים כל מה שצריך. והם מגיעים בשמחה, רוצים להיכנס לרבא, מכניסים אותם לרבא, אומרים לעצמם, אנחנו באנו לראות את הרבא, איפה הרבא? זה לא הרבא, אנחנו רוצים את הרבא. אמר להם הדבר חיים, מה זאת אומרת? אמרו, היינו פה לפני חודש, קראנו ברכה מהדבר חיים, וזה היה מישהו אחר. אנחנו רוצים לראות אותו עוד פעם. הדבר חיים מיד הבין מה שקרה. קרא לשני ורוב. קרא לבן שלו, מה היה פה? מספר לו. אומר לו הדבר חיים, איפה למדת את הדברים האלה? איך יכלת לקחת לעצמך אחריות כזאת גדולה? להבטיח להם שעל ידי צדקה, אז ירד להם הנפיחות של הרגל? איך לקחת כזאת אחריות? ענה לו הדברי חיים בחריפות. השני ורוב. השני ורוב, סליחה, לאבא שלו. אני רואה את הארנק של אבא, שהוא נפוח. ואני רואה שאבא נותן צדקות, והנפיחות בארנק יורדת. אז אמרתי, גם הם יתנו צדקות, והנפיחות ברגל תרד. בסוד גדוי שמיימויד. דברים של הדברי חיים והשני ורוב. שחוסם תוגן עולינו. אמש. שכוח באברום שהיית איתנו, שבס לכולם. חזק חזק וניס חזק. מה שכר, בר בחוקוי סיים. נכון, מתן תהירון מעט. איך האחרונס, בעזרת השם. איך אומרים שנקבל את התורה ושנזכה שהתורה תקבל אותנו. ממש כך, ממש כך. ועם הדין שקבלו עשה תהירה. צ'אבס וצ'אבס. צ'אבס.